שלום לכולם. אנחנו היום בסדרה שלנו על שליטה עצמית, תיקון המידות, וננסה, כפי שאמרנו, לנתח את אותה מידה שנקראת כעס. כיוון שאנחנו יודעים שהאדם ברגע שהוא כועס הוא מאבד את העשתונות, כביכול זה לא הוא, הוא לא שולט בעצמו, וממילא יש לכך הרבה השלכות מאוד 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 כואבות בחיי הזוגיות, בחיי החברה, בחיי השכנות ובחיי היומיום. ממילא כדאי שנלמד קצת את הסוגיה הזו של מידת הכעס. ננסה לדעת, מדוע בעצם לא? מדוע בעצם לא לכעוס? כאילו, יש משהו שמעצבן אותי. משהו לא עשו אותו כמו שאני רוצה. כמו שאני רציתי שיעשו. למה לא להתעצבן? בא לי להתעצבן. זה מרגיז אותי, תבין, כאילו, בא לי להתעצבן. למה לא? ננסה היום ללמוד מהם ההשלכות של הכעס. מדוע בעצם לא? ויקטור פרנקל, אחד מגדולי הפסיכולוגים בדורות האחרונים, כתב משפט: ישנם מצבים שבהם אם אינך יוצא מן הדעת, עוד הוא כי אין לך דעת לצאת ממנה. כך כתב ויקטור פרנקל. ישנם מצבים מעצבנים במהלך החיים שבהם האדם כביכול חייב, על פי התוואים הגשמיים החומרניים שלו, לצאת מן הדעת, לצאת כביכול מעצמו, להתפרץ ולא לשלוט בעצמו. ישנם מצבים כאלה. לדוגמה, אתה נוסע ברכב ולפתע, בדיוק כשאתה מגיע לרמזור, פאק, הרמזור מתחלף לאדום. איך שהגעת, טרח. או אתה מגיע ואתה רואה שהאוטובוס חולף לך מול הפנים. האוטובוס הבא רק עבור חצי שעה. או יותר. עכשיו, זה לא שאתה מגלה שפספסת את האוטובוס. אלא זה עבר לך מול העיניי. איזה מעצבן. אתה מקלל באותו רגע את חברת אגד או דן או כל חברה שלא תהיה. למה? עצבים. כעס. אתה מגיע הביתה ואתה רואה שלא הכינו כמו שאתה רוצה. לא עשו כמו שאתה רוצה שבכלל לא הכינו. ומדוע לא לכעוס? כאילו, זה מעצבן אותי. תבין, תבין איזה זה. להתפרץ. אפילו זה טוב. הפסיכולוגים לפעמים אומרים שזה מרגיע קצת את הנפש פנימה, כאשר אדם מתפרץ החוצה. נכון, זה נכון. כאשר אדם מתפרץ החוצה, זה מרגיע לו את מה שיש פנימה, את הכעסים הגדולים שקיימים בפנים, אבל מדוע יש כעסים בפנים? היום ננסה לדעת למה בעצם כדאי למנוע את הכעסים שבפנים, מדוע בעצם כדאי להימנע מזה, על כך נדבר היום, ובהמשך הסדרה ננסה להבין איך אנחנו בעצם מתקנים את זה. גם היום ניתן כמה טיפים, אבל בעיקר נתמקד על ההזק הגדול ביותר בכל המישורים. אין המישור הפיזיולוגי, אין הפסיכולוגי, ואין הרוחני מיסטי, שזה גורם לאדם עצמו כאשר הוא כועס, הן מבפנים והן בחוץ. ההזק הראשון, הגופני. הגופני, הגוף של האדם, ברגע שהוא כועס, הוא מתפרץ, קורה משהו. דבר ראשון, העיניים ניזוקות. הבריאות של האדם בעיניים ניזוקות, וזה לאו דווקא אם אנחנו נקשר את זה לאותה רפואה אלטרנטיבית שנקראת אירדיאולוגיה. אבחון על פי קשתית העין, האדם שהוא לחוץ, הלחץ דם שלו גבוה, הסוכרת שלו גבוהה, ממילא בעין רואים את זה, וזה מחליש את כוח העין. האדם מאבד את כושר הראייה שלו כאשר הוא כועס. ראייה, אותיות יראה. כאשר אדם ביראה, או שהוא מטיל יראה ופחד על האנשים מסובבים אותו, זה משפיע על הראייה. המדרש מגלה שיצחק אבינו, ותכהנה עיניו מראות, זה היה כאשר הוא הקפיד פעם אחת. הוא הקפיד. במידה מסוימת, אף הוא נכשל במידת הכעס לפי דרגתו, בדק שבדק. ממילא, פתחנה עיניו מראות. דבר נוסף, אדם שהוא בלחץ בעצבים, גם אם הוא לא יוציא את זה החוצה, עצם זה שהוא בעצבים מבפנים, לחץ דם גבוה. סוכר. אולקוס. איך אמר אחד מגדולי הפילוסופים? אתה לא מקבל אולקוס ממה שאתה אוכל, אלא ממה שאוכל אותך. מה שמעצבן אותך. מה שאוכל אותך מבפנים, ולפעמים זה גם יוצא החוצה. זאת הסיבה לכל המחלות. בהיבט הגופני, זה מאוד לא שווה. סתם ככה, גם כן, אם אדם יראה,
ינסה להסריט את עצמו, נדבר על זה בהמשך, יצלם את עצמו ברגע שהוא כועס. לא בצורה מודעת, תעשי מצלמות סתר. תנסו לבדוק את זה על אדם מסוים. עדיף על עצמנו. לקחת מצלמת סתר, שכל פעם כאשר אני מגיע הביתה, זה יתחיל לפעול. כשנראה את עצמנו, איך אנחנו נראים כשאנחנו מתפרצים, זה פשוט מגעיל. האדם פתאום משנה פרצוף. הוא נהיה כזה כמו חיית טרף. ננסה להבין בהמשך מדוע זה כך. אבל בהיבט הגופני, זה מאוד מאוד לא משתלם. מאוד מאוד לא משתלם, לא רק להוציא את הכעסים החוצה, אלא גם להתעצבן, ולכן כדאי מאוד מאוד לדעת איך מרגיעים את עצמנו, איך מגיעים לשלווה אמיתית, לשמחה פנימית, לרוגע, איך? ננסה לדבר על זה. בהיבט הגופני, זה לא כדאי, לא כדאי לקוס. וגם בהיבט הנפשי, הפסיכולוגי, אדם כשהוא כועס, הוא מאבד איזון. זה לא הוא. הוא לא שולט בעצמו. לא רק זה. השכל שלו מאבד פרופורציה. אין לו שכל באותו רגע. הוא מסוגל לעשות הכל, להזיק לעצמו, לשבור דברים בחמתו, בעצבים, בכעס. הוא מסוגל להזיק לעצמו. מדוע? הכעס איבד לו את הראש לגמרי. אדם עולה לראש. כאשר אדם כועס, שימו לב, הפנים נהיים בצבע אדום. נדבר בהמשך מדוע על פי הקבלה זה כך. הפנים בצבע אדום. אדם עולה לראש. איך אמר החכם? כשאדם עולה לראש, השכל יורד לרגליים. נגמר. הבן אדם מאבד את העשתונות, אין לו שליטה על עצמו. חז"ל מספרים לנו על מכת צפרדע שהייתה במצרים. כאשר עם ישראל בטרם יצא ממצרים, עם ישראל היו במצרים, עבדו בפרך, לא רצו לשחרר אותם המצרים, והקדוש ברוך הוא נתן על המצרים 10 מכות. המכה הראשונה, מכת דם. המכה השנייה, מכת צפרדע. אנחנו יודעים שהמכה הייתה שכל ארץ מצרים הייתה מלאה בצפרדעים. מגלים לנו חז"ל, לא בדיוק. זה התחיל על ידי צפרדע אחת גדולה שעלתה מן היאור. המצרים ראו את הצפרדע הענקית הזו, לקחו מקל ענק והגיעו לאותה צפרדע ונתנו לה מכה, רצו להרוג אותה. כל מכה שנתנו לאותה צפרדע, היא השריצה כמויות של צפרדעים. טרח, עוד מכה, עוד צפרדעים. עוד מכה, עוד צפרדעים. אני שואל, אותם מצרים שהיו אלופים בכישוף, היו צריכים להיות אנשים חכמים, מתורבתים, קצת שכל, אינטליגנציה. לא קלטתם בפעם העשירית מצידי, שאתם נותנים מכה, זה לא הורג את הצפרדע, זה רק עושה יותר גרוע? האם לא קלטתם? מדוע אתם ממשיכים באטרף להקות ולהקות? תפסיקו, תבינו שזה לא מועיל, זה רק עושה יותר גרוע. אלא, מגלים לנו חכמי המוסר, פשוט מאוד. אדם כשהוא בכעס, הם היו בכעס על אותה צפרדע, בעצבים. הוא נכנס לטרנס. אין לו שום אפשרות להגביר את השכל על הרגש. הוא כועס עכשיו. זהו זה. הוא מאבד את הצלם האנושי שבו, את השכל שבו. זהו זה. אז אפילו שפשוט מאוד, אחרי 3 פעמים אפילו, הם היו יכולים לקלוט שכל מכה עושה יותר גרוע. אבל אין שכל, תבין. זה נגמר. גם מההיבט הרוחני. הנשמה של האדם, כאשר האדם כועס, מגלה לנו הארי הקדוש, שהנשמה נעלמת. מה זאת אומרת? הרי האדם המשיך לחיות. כתוב בפסוק, טורף נפשו באפו. אפו זה סמל של חרון אף, כעס. כי אש קדחה באפי. אש זה אותו יסוד כפי שאמרנו בפעם הקודמת. שכנגדו יש את מידת הכעס. האדם שהוא כועס, הנשמה שלו בורחת. מה זאת אומרת? אומר הארי הקדוש, אדם בשעה שהוא כועס, הוא מאבד את כל ההישגים הרוחניים שהנשמה שלו השיגה. וזה מפחיד לחשוב על זה. אדם עובד, מתאמץ, מתאמץ קצת להתקרב לקדוש ברוך הוא. וברגע אחד של כעס, הנשמה שלו כביכול מתחלפת לו. נאבדת. כל ההצלחות הרוחניות נמוגו. כך מגלה הארי הקדוש. דבר נוסף, אנחנו יודעים
שאחד שכועס, כל מיני גהנום שולטים בו. מה זאת אומרת? פחד. אחד שכועס, כל הגהנום שולט בו. מה זה? כל מיני גהנום, כמה סוגים יש? אלא, מגלים לנו חוכמי הקבלה, שלכל עבירה יש גהנום בפני עצמו. אדם שחלילה רוצח, גהנום X. אדם שגונב, גהנום מספר 2. כנגד כל עבירה יש גהנום שונה. אדם שהוא בכעס, כיוון שהוא מאבד אשתונות, הוא לא שולט בעצמו, הוא מסוגל מתוך כעס לעבור על כל העבירות שקיימות בעולם. הוא מסוגל לרצוח, ולא מעט מקרים שמענו על אדם שרצח בגלל שמישהו עקף אותו בתור. מרוב עצבים, טרח, תוקע סכין, מוציא אקדח שולף יורה. אדם שגנבו לו את החנייה. אדם בכעס, מאבד את האשתונות. הוא מסוגל לעבור על כל העבירות שבעולם. על כל העבירות שבתורה. לכן, אדם שכועס, כל מיני גהנום שולטים בו. מה זאת אומרת? הוא מסוגל להגיע לכל מיני הגהנום שקיימים בעולם. הוא מסוגל להגיע ולעבור על כל העבירות שקיימות בעולם. כעס. האדם הזה מאבד פרופורציות. אז הוא כביכול גהנום פוטנציאלי. האדם הזה הוא גם רוצח פוטנציאלי. כי כעת הוא לא רוצח, אולי כי לא נעים לו, יש לו טיפה אינטליגנציה קצת ששומרת עליו לבל יתפרץ לגמרי ויפרוק מעליו את כל האנושיות שבו. אבל בעצם, הכעס הוא כלי משחית שהוא כלי של רצח. הכל הוא מסוגל להזיק, לשבור, אין שום דבר שיעצור אותו. אנחנו יודעים שהכעס הוא מיסוד האש. כפי שאמרנו, שהעולם בנוי מאש, רוח, מים ואפר, והכעס. כנגד יסוד הגאווה שזה שייך לאש. האש עולה למעלה. גאווה, אדם מרגיש את עצמו, הוא רוצה, שואף להגיע ללמעלה. האדם כועס בגלל שהוא חושב שהכל מגיע לו. הוא מכובד. הכעס נקרא אש. שימו לב. אנחנו יודעים שאיש ואישה, באיש יש אות יוד ואש. באישה, א', שין, ה', יש אות ה' ואש. אומר הקדוש ברוך הוא, אם זכו שמתנהגים כיאות ביניהם, שכינה ביניהם, יוד אצל האיש, ה' אצל האישה, נפלא. אבל אם הם לא זכו, כביכול השכינה מסתלקת, כמו שאמרנו בשם האר"י הקדוש, שהחלק שנקרא נשמה, העבודה הרוחנית של האדם, כביכול נאבדת מבחינה מסוימת כאשר הוא כועס. גם החלק של השראת השכינה, אות יוד והאות ה' שהם שמו של הקדוש ברוך הוא, נעלמות. ואז מי נשאר בבית? האש הגברית, האש הנשית, וביחד אש אוכלתם, מדורת ל"ג בעומר, קומזיץ. האש שורפת. האש שורפת כל חלקה טובה. אדם שהוא כועס, הוא שורף כל חלקה טובה. הוא מזיק הן לגוף, הן לנפש, הן לרוחניות, הן שלו והן של כולם. האדם שהוא כועס, לא עלתה בידו, כותבת הגמרא, אלא רגזנותו. אדם שהוא מתרגז, שום דבר הוא לא מרוויח, אלא דבר אחד. מה הרווח שלו? רק זנות. נספר סיפור. היה זה אדם, שהוא היה נהג מסעית, נהג מסעית בטון, מלט כזה, וכל בוקר הוא היה נוסע שעה מוקדמת בבוקר לעבודה, חוזר בשעה מאוחרת בערב. יום אחד הוא חוזר הביתה, והוא רואה בחנייה שלו, וולבו חדשה, נוצצת, נפלא. עכשיו תבינו טוב. כל פעם, עשרות פעמים, מישהו היה תופס לו את החנייה, כי תחשבו, איזה חנייה גדולה הוא צריך, ובכל השכונה לא היה מספיק חניות, וזאת הייתה חנייה טובה. אנשים היו תופסים לו את החנייה. הוא היה מתעצבן, חנייה פרטית, מול הבית, והיה מצפצף בחוזקה, צופר של מסעית בטון, מהיר את כל השכונה, עד שאותו אדם היה מגיע ומפנה את הרכב שלו. לפתע הוא רואה באותו ערב וולבו חדשה, נוצצת, 2009, פשש, חבל על הזמן. הוא לא יכול לשלוט בעצמו מרוב עצבים,
עשה חצי פרסה. העורף של המכונית כלפי, של המסעית כלפי אותה וולבו, הוא פתח את השיבר של המלץ ועטף את, את המכונית החדשה. פשוט קבר אותה בתוך הר של בטון. השמשות התנפצו, הרכב התרסק, הר של בטון, כמעט לא ראו שהיה שם אי פעם רכב. הר של בטון. הוא הרגיש כל כך מתוק בפנים, נקמה. הוא היה בכעס, הוא לא חושב מה הוא עושה בכלל. צריך לשלם, הוא צריך לשלם, זה לא מעניין אותי עכשיו. הוא בכעס, הוא לא שולט. מה שקרה בכזה מצב. הוא הכנע את המסעית במקום אחר לגמרי, זה כבר לא היה אכפת לו. העיקר שהוא נקם את הנקמה המתוקה הזו. נקמה זה דבר מתוק מדבש, ברצל השם נייחד לכך שיחה מיוחדת על הנקמה. הוא נכנס הביתה. דופק בדלת, נכנס, פרצוף חיוך על הפרצוף, נקמתי, מחייך כמו תירס. איך שהוא נכנס הביתה, מחיאות כפיים סוערות, המוזיקה נדלקת, היום, יום הולדת. יום הולדת לאותו אדם. בטקס רב רושם הם ניגשים ומביאים לו מפתחות עם שלט, טטטם, עם הסמל של וולבו. אומרים לו, אתה שומע, משה? המתנה שלנו, אספנו מכל המשפחה, מכל החברים, קנינו לך ביחד. מתנה נפלאה, וולבו 2009, חבל על הזמן. איך שהוא שומע את זה, הוא מתעלף במקום. אני בידיים שלי הרסתי את הוולבו שלי. תבין טוב. אדם שהוא כועס, שהוא מתעצבן, אתה לא מזיק לאף אחד. ואדם מזיק למי? לעצמו, בראש ובראשונה, לעצמו. אמר אדם חכם, לכעוס, להתעצמן, להתפרץ, זה פשוט לדקור את עצמי, להעניש את עצמי על חסרונות של אחרים. אותו אדם עצלן, לא עשה שום דבר, אותו אדם חצוף, אין לו טיפה טקט, עקף אותי, נכנס, אותו אדם שופל, נבזל, לא אכפת לי, מה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה. אבל אתה כועס, אתה מזיק לעצמך, בעצם, על החסרונות שלו. ואתה מזיק לעצמך גם בגוף, גם בנפש וגם בנשמה. תבין, זה לא שווה. זה לא שווה. סיפור נוסף. היה זה אחד שהרגיש כבר, אתה יודע, היה לו כוח. הגיע לבר, מתיישב על כוס בירה ככה, גבוהה, חצי קצף, חצי גולדסטאר. הוא תופס את הבירה, בא לשתות, בא לתת שלוק. לפתע נכנס איזה אדם גדול, גדול ממדים, גבר כזה עם סימן של גולגלת על החזה. אדם שאתה רואה עליו שהוא מחפש אקשן עכשיו, מחפש קצת בלגן. הוא מגיע לאותו אדם שהוא מרים את הכוס בירה, תופס לו את הבירה, חוטף לו אותה מהיד, ונותן שלוק. אותו אדם לא מתעצבן. מסתכל עליו. ורגוע שלם. הוא שלא מתעצבן, תן דפיקה על השולחן עם הבירה, נוקח עוד שלוק. שוב פעם, הוא לא מתעצבן, רגוע, שלם. מה, אתה יכול להסביר לי? אני רוצה קצת אקשן, קצת בלגן, נו, משעמם. תתחיל משהו, בוא, בוא מכות, בוא חוצה. מה אתה שותק? מאוד, שמה, אני אגיד לך את האמת. אני היום, בדיוק לפני שבוע פטרו אותי מהעבודה, אז עבודה לא עבודה, כסף אין כסף. האישה לא אישה, ילדים לא ילדים. הרגשתי שאין לי מה לעשות בעולם הזה. רחמנא ליצלן. החלטתי לשים קץ לחיי. אין לי כוח. אין לי כוח בעולם הזה. לקחתי כוס בירה, חצי מטר, חצי קצף. שמתי בפנים כדור רעל. רציתי להתאבד. אתה רוצה לשתות? שתהיה לך לבריאות. בבקשה, תשתה. אדם מזיק לעצמו. מרגע שנדע שאם אנחנו כועסים, אנחנו מזיקים רק לעצמנו. נוכל על ידי כך באמת לשלוט, לשלוט, לשלוט על הכעס, לא להתפרץ. ואני רוצה לסיים בנקודה מאוד מעניינת. אנחנו יודעים שהאדם כאשר הוא כועס, הפנים שלו נהפכים לצבע אדום. מדוע? ההסבר פשוט, הדם עולה לראש.
כמו שאמרנו, השכל יורד הרגליים, אבל אדם הוא ללראש. אומרים חכמי הקבלה, מה עם ההשלכות של התופעה הזו? דבר מאוד מעניין. אדם שהוא כועס, החלק הגשמי, החלק הפחות, שולט עליו. זה נקרא אל זר. יש מישהו אחר ששולט עליו. איך אנחנו רואים את זה? על ידי הדם. אנחנו יודעים שהחלק המקשר בין הגוף לבין הממד הרוחני שנקרא נשמה, רוח, נשמה, זה הנפש. הנפש מורכבת משני חצאים, הרובד הנמוך, הנפש הבהמית, הרובד העליון זה הנפש השכלית, הרוחנית. הנפש הבהמית זה בעצם תרגום מילולי למושג דם. הדם הוא בעצם הביטוי לאותה נפש בהמית. ממילא, כאשר הדם עולה לראש, שולט על כל המערכת האנושית של האדם, ממילא האדם לא שולט בעצמו. מי שולט עליו? החלק הבהמי. זה לא הוא, זה פשוט בהמה. זאת חיית טרף, זה לא הוא. נורא והיום. איך נוכל להתמודד עם הכעס? ננסה לפתוח באיזה טיפ קטן, שנדע איך להתמודד. נרחיב על כך בעזרת השם בפעם הבאה, אבל שנדע, אדם כועס מכיוון שהוא שייך לאותו יסוד שנקרא אש. וכמו שאנחנו יודעים, לכל אדם בעולם ישנם את כל היסודות הללו, את האש, את הרוח, את המים, את האפר, את כל המידות שאנחנו מוציאים כביכול מהיסודות הללו. האש זה הגאווה שהיא שואפת למעלה. המים זה יסוד התאווה שהם רוצים להתפרץ ללא גבולות. הרוח זה הדיבור והאפר זה העצבות, השפלות. על כל ההשלכות שלהם, על כל המידות שיוצאות מהם. הגאווה, יסוד האש. כעס, מדוע האדם כועס? בגלל שיש לו חלק ביסוד האש. בגאווה. אדם כועס מכיוון שהוא חושב שהכל מגיע לו. הכל מגיע לי. אתה יודע מי אני? נאמבר וואן. הכל צריך להיות לפי איך שאני רוצה, לפי איך שמתחשק לי. אפילו תארו לכם, יש אנשים שקוראים עיתון ומתעצבנים, כועסים. איך הוא אמר ככה? ואיך הוא לא זה? הוא כועס. למה? כי אני כביכול האדם המושלם. האדם המוסרי ביותר. אדם שיותר מוסרי ממני, הוא פנה, תוכנון. אדם שהוא פחות מוסרי ממני, הוא לא אנושי, הוא חסר טקט. האדם חושב שתמיד אצלו זה האיזון המושלם ביותר. ברגע שאדם חושב שהוא המושלם ביותר, מגיע לו הכל, מילא הוא כועס. כי לא עשו כמוהו. לא חשבו כמו שהוא חושב. לא עשו כמו שהוא חושב שצריך לעשות. ולכן אתה יכול לראות אדם מול משחק כדורגל. פלזמה. מה השם השחקן? הוא לא הכניס גול פספס, הוא מהקבוצה היריבה בא להכניס לו, והוא מתחיל לקלל, טיפש, תכניס גול, תתן בי. האדם כועס. למה אתה כועס באמת על אותו נעל של השחקן? הוא מסתכל גם כן על החברה של הנעל, למה אתה לא... מדוע? מדוע? למה? אלא מה? פשוט מאוד, הפסיכולוגיה של הכעס הזה היא פשוטה ביותר. האדם חושב, אני האדם המושלם, אם אני הייתי השחקן, הייתי מזמן הכניס גול. והוא הטיפש הזה, בגלל אנחנו מפסידים. מפסידים בקבוצה, מפסידים בעצם בליגה. אדם חושב שהוא המושלם. ברגע שהאדם יוריד את אותה אש, קצת להוריד את האש הזו של הגאווה, להגיש, הכל רגוע, שום דבר, מי אני, מה אני, מי מה שהכל מגיע לי. להרגיש שלא מגיע לי כלום. לא מגיע לי כלום. יש כזה שיר אפילו. לא מגיע לי כלום. ברגע שהאדם ידע שלא מגיע לי כלום, הוא יוכל להיות הכי שמח בעולם. הכי שמח בעולם. הכי שמח. כי אתה לא כועס, אתה לא מתפרץ, אתה לא משתולל. לא עשו כמו שאתה חושב? מי אמר שצריך לעשות כמו שאתה חושב? אתה תהיה הכי רגוע. ואז ממילא, לא נכעס. לא נתפרץ, ונוכל להרוויח את הבריאות שלנו, את הבריאות הגשמית, הפיזיולוגית. נוכל להרוויח,
שהלחץ דם שלנו לא יגיע ל-140 על 240. נוכל להרוויח את הבריאות הנפשית שלנו. לא לאבד את שפיות דעתנו. ונוכל להרוויח גם כן את הבריאות הרוחנית שלנו. שהאדם לא יאבד את אותם קניינים רוחניים שהוא רכש. תודה רבה ובהצלחה.